באשת ישראל, לא מדובר דווקא על כהן, כל אחד מאיתנו, וכגון דקביל בעבו הקידושין, כי מדובר שהאבא שלה קיבל עבורה את הקידושין, את הטבעת ופרוטה, בהיותה פחותה מבת 3 שנים ביום אחד. אם היא הייתה פחותה מבת 3 שנים ביום אחד, אז בוודאי כשהיא נבעלה, זה היה כבר בזמן שהייתה מאורסת לו. היא מאורסת לו מלפני גיל 3. אם היא הייתה נבעלת לפני גיל 3, זה לא היה פתח פתוח, כי בתוליה חוזרים. כל רופא יודע את זה, וכל מי שעוסק בתחום הזה יודע שאם בתולים נבטקו מתאונה, מנפילה, מה שלא יהיה, לפני גיל 3, הקרום הוא כל כך דק, שמגיל 3 ואילך הוא חוזר מאליו וקורם עור.